מה הולך חברים? אני רוצה שתגיבו לי מספר בין 1 ל-5,000 כאן למטה, ומי שאני אבחר יזכה בחבילה יפהפייה הזאת שאתם רואים כרגע על המסך, שכוללת פיקקס, טיק, סקין יפה ו-600 ויבקס. מה אתם רוצים לעשות? כמובן להירשם לערוץ עם פעמון, לתת בלייק, וכמובן זהו, להגיב פה מספר בין 1 ל-5,000 ולשלוח לי תמונה או באינסטגרם או בדיסקורד שתוכלי עם הקוד MTI שאתם רואים כרגע על המסך, שווה מאוד חבר'ה. ובסרטון שאני הולך להסביר לכם הרבה דברים חשובים, מוזמנים להקשיב עד הסוף, לא לשכוח אינסטגרם ודיסקורד, כאן למטה בתגובות. והדבר הכי חשוב חבר'ה, 100,000 רשומים אחרות שנייה שם, אתה עכשיו יכול להיות הרשום ה-100,000 שלי. יאללה בואו נעבור לסרטון. אז מה הולך חברים יקרים? בסרטון של היום כמובן אני הולך להסביר לכם איך משיגים כל מיני דברים חשובים בפורטנייט, כל מיני עדכונים שאתם צריכים לדעת על המשחק, ואני רוצה שתרשמו לי כאן למטה בתגובות איזה חולצה אני לובש, מי זה הדמות הזאת. אני רוצה לדעת עד כמה אתם OG בחיים בכלל, לא בפורטנייט. אז חברים יקרים, כמו שאתם יודעים בעצם אנחנו כרגע מגיעים לתקופת הקריסמס, אז מי התגעגע לקריסמס וכל המתנות המטורפות האלה, אז תרשום לי כאן למטה בתגובות. אז מי שלא יודע בעצם, מה שאנחנו הולכים לקבל בתקופה המטורפת הזאת זה המון פרסים, יהיה המון משימות, והי, הפעם הם יהיו שוות, לא כמו המשימות של השבועות וזה, כי אני אישית ממש לא אהבתי. אז תרשמו לי אם גם אתם רוצים שאני אמשיך להעלות לכם, בכלל להעלות לכם, סליחה, הסברי משימות, כי זה לא הולך כל כך. אז כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אני אומר לכם סקין מטורף, ואנחנו הולכים לקבל את הסקין הזה בחינם לגמרי. אם אתם שואלים את עצמכם בעצם, היי, איך אתה יודע בעצם שאנחנו הולכים להשיג את הסקין הזה בחינם? אז כמובן המון מדליפים בכל העולם כבר אומרים שאנחנו הולכים להשיג את הסקין הזה בחינם, כולל, שימו לב לנתון ממש יפה, הרקע שלו, אני לא יודע אם אתם תראו את הרקע או לא תראו את הרקע, אבל הרקע שלו לא מראה לנו שום משהו שקשור לאייטם שופ. זה אומר שאת הסקין הזה בעצם אנחנו הולכים לקבל בחינם. אז אם אתם שואלים את עצמכם מתי אנחנו הולכים לקבל את הסקין המטורף הזה, אז זה הולך להיות בכמה שבועות הקרובים. זה אומר שיכול להיות שיהיה לנו משימות לסקין הזה, יכול להיות שאנחנו נשיג אותו באיזושהי דרך בחינם. היי חוצפן. אז זה לא הולך להיות ממש קשה. מה זה? כל המשחק הקליפשו עליי. מתתי. אז כמובן אם יהיה לנו הסבר משימות לזה, אני מאמין שיהיה, ואנחנו לא נקבל ככה סתם את הסקין בחינם, אנחנו נצטרך לעשות משהו, אז אני כמובן אעדכן בערוץ שלי. אז אני ממש ממליץ לכם להירשם עכשיו לערוץ עם פעמון, וכמובן לפרגן בלייק, ככה שהאלגוריתם של יוטיוב יזהה כמה שיותר, שאתם מתעניינים בסרטונים שלי, ולעזור לי להגיע ל-100,000 רשומים. ובואו נעבור בעצם לדבר העיקרי בסרטון, איך להשיג כל כך הרבה דברים בחינם. אז פרסים בחינם, מי מאיתנו לא אוהב פרסים בחינם וכל מיני מתנות. אז מי שלא יודע, סוף סוף פורטנייט התחילו לפנק אותנו, והשנה זה הולך להיות, נגמרת השנה כמובן, בתקופה הקרובה אנחנו הולכים לקבל מהם המון פרסים, ככה שיהיה המון המון דברים חדשים. אז אני עוד פעם ממליץ לכם להירשם לערוץ עם פעמון. אז מי שלא יודע, פורטנייט הולכים להביא לנו מקוש בחינם, פיקאקס בחינם, ריקוד ללובי בחינם, ואימוג'י יפהפה של ריבוט. מה זה בעצם הריבוט? המקום בעצם שאנחנו מחיים ממנו את החברים, וכולכם יכולים לזכות, לא משנה ממה אתם, איך, כמה ולמה. אז אני רוצה שנייה להזכיר לכם דבר מאוד חשוב לפני שאני מסביר לכם איך משיגים את הדבר הזה. כל מי שפה, אנחנו בעזרת השם נצטרך לקשר את המשתמש שלנו לטוויץ' כדי לעשות כל מיני דברים חדשים בפורטנייט ואפי גיימס. אז מי שרוצה, באינסטגרם שלי העליתי שתי סרטונים, אחד איך לקשר את החשבון שלי לטוויץ' ושלכם כמובן, ואחד איך פותחים חשבון אפי גיימס, תסתכלו זה בעמוד הראשי באינסטגרם. וכמובן בואו נחזור לסרטון. אז מה שאנחנו נצטרך לעשות זה כמובן להחזיר חבר אחד לחיים, ואיך אנחנו נעשה את זה? אז פורטנייט עשו כזה דבר, שאם יש לכם איזה חבר שלא שיחק יותר מ-30 יום פורטנייט, זה לא כל כך הרבה, זה רק חודש, אז אתם, מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס איתו למשחק ופשוט לשחק איתו. אם יש לכם איזה משתמש שלא שיחקתם, תכניסו אותו ללובי דרך הטלפון, אם יש כזה דבר, או דרך הנינטנדו, זה לא משנה, תכניסו אותו, ואתם הולכים לקבל כמה דברים מאוד מאוד שווים. אז אם תשחקו משחק אחד, תקבלו אימוג'י יפהפה, אם תשחקו 5 משחקים עם החבר, אתם תקבלו מיוזיק פק, שזה חבילה של הלובי שיש איתה מוזיקה. אם תשחקו 10 משחקים אתם תקבלו פיקקס יפהפה ביותר וממש שווה, ואם תשחקו 20 משחקים מה שתקבלו זה את
צבע לנשקים היפהיפה הזה שאתם רואים כרגע, וזה ממש שווה. אז תרשמו לי כאן למטה בתגובות איזה צבע הכי אהבתם. אז מי שלא יודע מתי אפשר לעשות את זה, זה כבר מיום שני ממחר בשעה 10 בבוקר. כמובן שאני אתקן כאן בתגובות בדיוק כמה, למה ואיך, אם יהיה איזה שינוי קטן, כי יכול להיות שזה יהיה יום שני פתאום מ-4 בצהריים או 5. לא לשכוח, אם אתם אוהבים את ההסברי משימות האלה ואתם שואלים את עצמך עדיין יוטיובר, איזה יוטיובר לתמוך, אני באמת אשמח שתשימו את הקוד שלי בחנות ותעריכו אותי באמת, כי אני עובד בשבילכם יום ולילה כדי להגיע ל-100,000 רשומים. אז אתם מוזמנים כמובן להירשם לערוץ, לא משנה באיזה זמן אתם רואים את הסרטון הזה, אשמח שתפרגנו, תנו בלייק לסרטון, כמובן תפרסמו לכמה שיותר חברים, ולא לשכוח חבר'ה, רק MTI בשופ, באמת שזה יעזור לי המון. וכמובן לא לשכוח, מי שצריך עזרה איך לקשר את החשבון שלו לטוויץ', איך לפתוח בוגי דאון על הסרטון ואיך לעשות את המשתמש אפי גיימס, הכל אצלי באינסטגרם, מוזמנים להיכנס. אז תודה בכל שצפה בסרטון, אוהב אתכם המון, ונתראה בסרטונים הבאים.